שעוד שנתיים יתום, כאילו, בעיה. אני להתקע עם ילד, לא הסתדר לי. איך מסתדרים? גם ככה מצב קשה, כלכלית. מחלת ה-ALS היא לא מחלה של נשים צעירות, היא מחלה יותר של גברים בכלל. היא לא מחלה של נשים בגיל הפוריות, היא בדרך כלל מחלה שתוקפת בעשור החמישי, אולי הרביעי, גם אפשרי. מה שגורם לחולים האלה את הסיבוכים שבסופו של דבר מביאים למותם, זה החוסר שליטה בשרירי הנשימה וחוסר יכולת לנשום. מדובר במחלה שתוחלת החיים הממוצעת בה מרגע ההבחנה היא כ3-4 שנים. כשאנחנו מסתכלים על אישה בהיריון שנקלעת לאיזושהי סיטואציה רפואית, מחלה, וצריכים לשקול את האינטרסים של העובר מול האינטרסים של האימא, בכל היבט שנסתכל על זה, האם קודמת לעובר. הפסקת היריון היא אופציה, נאמר, יותר מסבירה בנסיבות האלה, בהחלט. הרופא במכבי הסתכל עליי במבט כועס ושאל אותי, איך את מעזה להיכנס להיריון עם מחלה כמו שלך? לא עניתי. כשיצאתי ממנו כעסתי, בכיתי, אבל לא הסכמתי לוותר. אני חושבת שהיה מאוד קשה לחני לשמוע את הדעות שאסור לה להיכנס להיריון, שמה פתאום היא תיכנס להיריון. ואני ראיתי בדעות האלה שנאמרו לה, בחוות הדעת האלה, איזושהי דעה אישית של הרופא. אי אפשר ללדת עם מחלה מסוימת, אני לא מקבלת את זה כגורף. ולכן מחלת ALS היא מחלה שמבחינה גניקולוגית אין שום מניעה שאישה תלד. הרופא יכול להביע את דעתו האישית, אבל בוודאי שהמשפחה או הנוגעים בדבר הם אלה שצריכים להחליט. מצאתי רופאה שאני סומכת עליה. פרופסור ענת אחירון לא מפחדת לומר שהרופאים לא תמיד יודעים הכל, והיא מתנהגת אליי בכבוד. היא לא מנסה לשנות את החלטותיי, אלא עוזרת לי לממש אותן. היא מתייעצת עם רופאים מכל העולם ביחס להיריון שלי, שלא נמצא לו תקדים בספרות הרפואית. החשש הגדול שלנו היה, איך היא תעבור את הלידה. אנחנו צריכים לראות שכל הסימנים חיוניים תקינים, שאת מרגישה טוב. חלום, כאילו התעוררנו מאיזה חלום שלא ידענו איך לקבל את זה. והלכתי, נשקתי אותה בחדר המתנה, והלכתי לשירותים, אני בכיתי רבע שעה. שירי לשון. אבל שוב לשון שלך. אור זה הסיפור. אלה החיים. אלה החיים. והפנים של חני, כשאת רואה אותה, את העצב עם השמחה שבא כתוצאה מזה, זה נותן פיצוי לסבל, נותן פיצוי לכל מה שהיה וכל הבעיות וכל הצרות שהיו. אני לא יודעת, לא יודעת איפה.